ינוקה זה בעצם הילד שבכל אחד ואחת מאיתנו. הילד הזה שמאמין שאפשר לתקן את העולם. בעצם ינוקה זו דמות שנולדה בספר הזוהר. ספר שאני מאוד מאוד מחובר אליו. ספר שנכתב בספרד לפני מאות שנים, ומספר על ילד אחד, ינוקה, שבכל פעם שכל המבוגרים, המנוסים, החכמים, הזקנים, מתווכחים ביניהם על בעיות גדולות בעולם ולא מצליחים להגיע להסכמה, בא הילד הקטן הזה, ינוקה, מהצד, מהפינה, אומר משהו, זורק איזו מילה ומשנה להם את כל התמונה. מעניק להם פתרון שהם לא יכלו לחשוב עליו לבד. אבל יש עוד סיפור שמלווה אותי מאז שאני בן 7. זה הסיפור של רבי נחמן מברסלב, מעשה בשבעה קבצנים. הסיפור הזה מסתורי היה ומסתורי נשאר וליווה אותי במשך כל השנים. והנה אני הופך להיות אבא, וגפן, הבת השלישית שלי, אומרת לי, אבא, תספר לי היום סיפור מיוחד. ואז אני לוקח את ינוקה הזה של ספר הזוהר, מחבר אותו לשבעת הקבצנים של רבי נחמן מברסלב, ויוצר את הסיפור הזה, ינוקה באי הנשרים. איש שכל שנה באים אליו נשרים מכל סוג, מכל זן, מכל רחבי העולם, כולם מגיעים לאי הזה פעם אחת בשנה, כדי להכתיר את מלך הנשרים לשנה הבאה. טוב, אני לא אגלה לכם איך נגמר הספר, אני יכול רק להגיד לכם שינוקה הזה של ספר הזוהר, הוא זה שפותר להם את הבעיה.